היום אני בן שנה. אני מאוד מתרגש. עם הכתר שעשו לו בגן. כן! כן! הנה הכתר שעשו לי בגן. ואני בעיקר אוהב לעשות... איך זה כלב? לא פה. כן. מה שאני הכי אוהב היום זה לפרק את המגדלים שאמא בונה. כן. תן לי את הכתר. תן לי אמא. תן לי אמא. תודה. יא. הנה מגדל גדול. כן. לא, למה? פה שימי לו על השטיח. למעלה ואז אני ארד אותו למטה? על השטיח. על השטיח? אבל איך הוא ירד? הוא יושב, הוא לא יודע איך לרדת. אז תורידי אותו ושימי לו למעלה. שיעור. רגע, איך יורדים מישיבה עוז? ככה, יד לפה, יד לפה, וירדנו. כן. עוז, מה זה? מגדל. ועכשיו אתם תראו את החרקירי, עוז יצחק, יורד במדרגות. אבל ככה לא יורדים עוז. הוא נעשה הפוך, היא מקשתה עליך, כי היא הושיבה אותך. הנה, עכשיו אתה יכול לרדת. נכון? בוא. הופה, תרד למטה. בוא עוז, תראה את המגדל. כן, יופי ממי. כל הכבוד. לא, אלוהים עליך לזה. ועוז אוכל. להשיג את המגדל. למה? אל תעשי לו את זה. קצת להראות, ליה ביקשה לראות אותו זוכל קצת. החיוך הזה שלו, שהוא מבסוט. בום, הפלתי את המגדל. אתה רוצה לראות אותם? הנה תרכיב מגדל חדש. הנה. בוא תראה עוז. הנה מגדל חדש. אדום, צהוב, כחול וירוק. איך הוא רץ כבר. אוי! יש שם מגדל גבוה. בוא תראה. תודה רבה. יא. מגדל גדול. לפרק מיד הכל. הופה. כל הכבוד עוז. זה חלק מהתרגילי פיזיותרפיה שעוז צריך לעשות כדי לחזק את השרירים. אז יש לנו פה מדרגות ג'ימבורי בבית. כן, כל הכבוד! אוי! נפל הכל! אוי! בום! הופ, נטפס בזהירות. כל הכבוד עוז. אוי! בום! קשה. אוי! בום! בום! זה רעש מתוקי. בום! אוי! פוף! עד שלא כל החלקים נפלו למטה, המשימה לא בשלמה. זהו, הכל למטה. הנה זה פה. הוא מסוגל לקפוץ למטה, המשוגע הזה. בום! הכל נפל. כן, נוני. הפלת את כל החלקים. זהו. עד כאן פרסומת. עוז בן שנה.